שלום. יכולה לעזור? האמת היא שאני מחפש את יותם. אלי. טוב, איתך. אז אתה מתחתן? האמת שהיא לא רוצה. שם סיפור שלה עזוב. שני אלה מילדות, אף פעם לא הצלחתי להבין את הקשר ביניהם. לצערי זאת פגיעה מאוד מאוד קשה. שלא תסתכל במשפחה. הדבר האחרון שהם צריכים זה לראות אותך. אני יכול לעזור לך איך? אני לא צריכה ממך כלום, אני לא מכירה אותך, אוקיי? פשוט תעוף מפה. אבא שלך נפטר כבר לפני יותר מחודש. למה הגעת רק עכשיו? אחד, יותם נכנס הביתה בהיסטריה. אלי התחבא בחדר, הפנים שלו היו מלאות בדם. חסך ונסע לחו"ל. ביתי, ביתי. את רוצה שאני אשאר פה? באור במצב מאוד רגיש. מדבר. אבל את צריכה לחשוב על מידת המעורבות שלך. פצע הרוח, חלום נשבר, אך קצת של שמש פתאום זהב, קורא דמעה איתו פניו. נשאר אין לך מושג מי אני. ביתי, ביתי.